שלום לכולם, מה שלומכם? אני הניה, קוראים אותי הניה, נכון? כמו שאתם מבינים, אני באתי מפולניה לארץ. יש לי בעל אחד, כן, בעל אחד, קוראים אותו פרויקה, ובן אחד. אתם שואלים למה יש לי בן אחד? אני אסביר לכם. יש לנו בעיה לפולנים עם אהבה, נכון? אנחנו לא אוהבים לחלק אהבה שלנו בין הרבה ילדים, אז יש לי רק בן אחד. ואם יש לי בן אחד, יש לי גם כלה אחת. תודה לאל שזו רק כלה אחת. כי לה אני יכולה לעשות מוות במינון הכי גבוה שאפשר. נכון? נכון, זהו. וגם בן שלי, אתם יודעים, בן שלי קוראים לו רובנקה, שיהיה בריא בן שלי. הוא לפעמים ככה רב עם אשתו. כן, הוא לפעמים רב איתה, ואז הוא אומר לי, אמא, תקשיבי, רבנו, אני בא לגור אצלך. אז אני אומרת לו, לא רובנקה, היא צריכה לשלם על טעות שהיא עשתה. אני עוברת לגור אצלך, זה מה שאני אומרת לו. כן, כן. ובעל שלי פרויקה שיהיה בריא, אתם יודעים, הוא יצא לפנסיה לפני כמה שנים. ומאז שהוא יצא לפנסיה, הוא לא ישן בלילה. ואתם שואלים למה? אז אני אגיד לכם, כל לילה אני מעירה אותו משנה. ואני אומרת לו, תגיד לי, איך אתה יכול לישון עם משכורת כזאת גרועה? אני אסביר לכם מה הוא עושה, אני לא אמרתי לכם. הוא שומר בקניון, זה מה שהוא עושה. ומאז שהוא שומר, הוא לא ישן. לא בקניון ולא בבית. שלא ישן, לא אכפת לי. לא אכפת לי. אבל אתם יודעים מה? בגלל שהוא לא ישן, גם אין לו כוח לעשות... אתם יודעים מה. נו, מה לעשות? אבל מה? שהוא לבד, יש לו הרבה כוח. יום אחד אני חזרתי מסופר, ואני רואה את פרויקה עושה עניינים שלו על שטיח. אז אני שואלת אותו, פרויקה, תגיד לי, מה קרה לך? מה אתה עושה? בוא מהר למיטה. אז אנחנו ככה הולכים למיטה, עושים עניינים שלנו, ככה זה נגמר תוך דקה כרגיל. ואז פרויקה שואל אותי, תגידי לי, הניה, מה קרה שאחרי כל כך הרבה שנים את יוזמת? אז אני אומרת לו, אני מכירה אותך פרויקה, אם אני הייתי משאירה אותך שמה, אתה היית עושה עניינים שלך, ככה מלכלך ספה ומנגב בווילון. נו, אני אומרת לכם, ואם כבר מדברים על וילון, אז אני אמרתי לפרויקה, פרויקה, אתה יודע, אין לנו וילון בחדר שינה. כל פעם שאני ככה מתפשטת, השכן רואה לצץ כלך. אז הוא אומר לי, פרויקה, אל תדאגי הניה, הוא כבר יקנה וילון. נו, אתם שמעתם דברים כאלה, הוא כבר יקנה וילון, נו, שיהיה, מה אני אגיד לכם? אז זהו, זה מה שאני באתי לספר לכם, שאולי סוף סוף יהיו לי וילונות בחדר שינה. נו, אם ירצה השם איך שאומרים. תודה רבה לכם.